כל אחד מאיתנו עובר אין ספור פעמים במשך היום הטעיות כאלה, שהיצר הרע מבלבל אותנו, מצייר לנו ציורים ומציאויות. ובכלל, לפני הגאולה, שאנחנו עכשיו בעקבות דמשיחא, לפני הגאולה רבנו אומר שראוי לקרוא ליצר הרע בשם חדש, המדמה. עכשיו זה מלחמה בדמיונות. לא סתם גם כתוב, קוראים היום לממלכה של היצר הרע על שם המדמה, המדיה. כל המדיה זה הממלכה שלו. זה בלבולים דמיוניים בתוכנו. זה מבלבל אותנו במחשבות, זה מבלבל אותנו ברגשות, עד שאנחנו לא מוצאים ידיים ורגליים. מה אנחנו יכולים לעשות כנגד היצר הרע, שהוא יכול להטות אותנו באופק הזה, שבאמת לא נדע מה האמת, מה השקר. וזה בחינה אחת. עוד יותר זה קשה כאשר הוא נכנס לתוך עולם הרגשות שלנו, מבלבל אותנו ברגשות. אנחנו מרגישים, לפעמים אדם מרגיש, הוא יושב, והקדוש ברוך הוא, היצר הרע, מוריד לו סרט בתוכו, יש מסך, בתוך המוח שלנו ובלב שלנו יש מסכים. הוא מוריד לנו בתוך המסכים שלנו סרטים, ואנחנו רואים סרטים מציאותיים, זה הכי המציאותי בעולם, וזה הכל דמיון. זה לא קיים באמת. איך אנחנו יכולים לברר את המקום הזה? איך אנחנו יכולים להילחם ולהתמודד כנגד המקום הזה? יש בזה כמה וכמה יסודות. בשלבים האלה, במצבים האלה, צריך לעזוב את השכל. מדוע צריך לעזוב את השכל? כי היצר הרע יותר חכם מאיתנו. הוא מבלבל אותנו, הוא יכול להוכיח לנו שחור על גבי לבן, שהאמת זה שקר והשקר זה האמת. הוא יכול, יש לו את היכולת הזאת לבלבל אותנו. וכשאנחנו מגיעים למצבים האלה, שאנחנו מתבלבלים, אנחנו צריכים לברוח אל הקדוש ברוך הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה. אתה לא הולך לבד, אל תלך לבד. לבד אתה יכול להתבלבל, הוא יכול לטעות אותך. בוא איתי. מה זה בוא איתי? תברח אליי, תבוא אליי. איך באים אל הקדוש ברוך הוא? באיזה אופן יהודי יכול לבוא אל הקדוש ברוך הוא? נעלה לשמיים, חפש סולמות גבוהים, נטפס על מגדלים, נטוס במטוסים, נטוס בחלליות. איך באים אל הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, לבוא אל הקדוש ברוך הוא זה עבודה שבלב. זה לא עבודה חיצונית. זה עבודה בתוך הלב שלנו. זה להמשיך את הקשר, את החיבור עם הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו. וחזל שואלים, מהי העבודה שבלב? זוהי תפילה. אנחנו צריכים לדעת, הכוח שלנו לברר את כל הדמיונות עכשיו, זה על ידי התפילה. זה העצה הראשונה. כשאנחנו אומרים תפילה, למה אנחנו מתכוונים? כל תפילה, כל דרך של תפילה, שחרית, מנחה ערבית, תיקון הכללי, ליקוטי תפילות, תהילים, התבודדות, ללכת לקברות צדיקים, לשבת בבית ולדבר, העיקר זה להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אחד הדברים הגדולים, למעשה כמעט אי אפשר להחזיק מעמד עכשיו בדור שלנו, במציאות שלנו, שהדמיונות רק הולכים ומתגברים. כל המציאות היום שקורית זה בירור בדמיון. אנחנו רואים את זה. כולם שואלים מה קורה ומי נגד מי, יש קורונה, אין קורונה, מה עם החיסון? אלף שאלות יש ואלף דעות יש. ובכל רגע אנחנו משוכנעים מאיזשהו כיוון אחר ומרגישים משהו אחר. מדוע זה כך? כי לפני הגאולה זה בירור הדמיון. יורד בלבול ערפל דמיוני מאוד מאוד גדול לכולנו, ואנחנו צריכים לברר. ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. בכל הערפל נמצא הקדוש ברוך הוא. אבל איך ניגשים? איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא בתוך הערפל הזה? רבנו אומר, העצה הראשונה זה התפילה. על פי דברי חז"ל, איזוהי עבודה שבלב, זוהי תפילה. מה הכוונה איזוהי עבודה שבלב? כשחז"ל שואלים את השאלה, איזוהי עבודה שבלב, במה מתכוונים? כוונתם היא, איך מאירים את אור השכינה בתוך הלב? איך מרגישים קשר, חיבור, ביטחון, אהבה, יראה מהקדוש ברוך הוא? שזה נקרא להאיר את השכינה בתוך הלב. איך אנחנו עושים את זה? די דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. ככל שהאדם זוכה יותר לדבר עם הקדוש ברוך הוא, כל דיבור, לא משנה איך אדם אומר, לא משנה באיזה אופן. אפילו רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, יש זמנים שאנחנו לא מתפללים באמת, אנחנו מצפצפים. הוא אומר, כמו ציפורים, אנחנו מצפצפים. כמו שציפור אין לה שכל, גם לפעמים לנו אין שכל. מצפצפים צפצופים לקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, שיש מצבים שהצפצופים עולים עד הכיסא הכבוד. הקדוש ברוך הוא רואה את המקום שלנו, יודע, אנחנו אומרים בתפילת שחרית, אבינו אב הרחמן, יש אין סוף רחמים עלינו, בפרט בדור שלנו, בפרט במציאות שלנו.